חמש עשרה, עשר, חמש עשרה סנטימטר. לא שיותר, תסתכל פה על הפיש לפי זה, אתה יכול לראות. כן. זה דחף הצידה. אבל לא, זה עובד באותו מישור של גובה. אין לך אוטומטי? מה אין פעם? זה לא נגמר. יאללה, איך זה מתערבב אז, זה יופי. מה, עוד לא עברנו את הקטע של העץ? לא. נסענו כל כך הרבה? נסות הרי על בשרו או אחר זה לא, זה רץ עם מגדה עכשיו את שם? כן מספיק חזק, לא יכול לסדות את זה בלי הגשר הרומי ליד בית שאן, זרימת אדירים. הגשר. הכביש פה הפך לחניון אחד גדול, מכל העמק אנשים באים לראות. אתר משהו משהו. רואים את ההר מושלג? רואים את ההר מושלג, שיגעון. נחל הרומי בצד המערבי שלו, לפני בית שאן. נחל רומי, נחל חרוד. הנחל חרוד. גשר הרומי. לא, רוצה שתקשיב לצלם ליד. פשוט זרימה שלא תאמן.
הדרך לפרדס שלנו נפתח הגשר ונשאר הגבור. גשר שהוקם ב-1930 ומשהו קרס ונשטף. לעומת זאת הגשר שראינו קודם בבית שען, שהוקם בימי הרומים, עדיין עומד.